שלום חברים, היום אנחנו נלמד כפולות של 9 בקלי קלות. כמובן שהיום תהיה רק הרמה הבסיסית, שהיא תתאים יותר לתלמידי בית ספר יסודי. בסרטון הבא זאת תהיה הרמה המתקדמת שלא תבייש אפילו תלמידים של תיכון. אז מתחילים. לפני שנתחיל ממש עם דוגמאות, חשוב לי ללמד אתכם את כלל היסוד של הכפולות של 9. לא הרבה יודעים, אבל כל כפולה של 9, סכום הספרות שלה יהיה 9 בסופו של דבר. בואו נראה כמה דוגמאות. 27 למשל, אם אנחנו מחברים את הספרות 2 ועוד 7, אנחנו נקבל 9. ככה אנחנו יודעים שזה בהחלט כפולה של 9. 63 גם כן, 6 ועוד 3, נקבל גם 9 בסופו של דבר, ולכן זו כפולה של 9. זה נכון לגבי כל מספר שאי פעם תראו ותחברו את הספרות, החיבור יכול להיות אפילו כפול. מה הכוונה? ניקח לדוגמה את 1836. אוקיי? בעיקרון זה 204 כפול 9, אבל מה שמעניין אותנו זה לגלות שזו מכפלה של 9. 1 ועוד 8 ועוד 3 ועוד 6 ייתן לנו בסופו של דבר את התוצאה 18. 18, 1 ועוד 8, נותן לנו בסופו של דבר את ה9 המיוחל. ולכן גם זו כמובן מכפלה של 9. ועכשיו ניקח את הדוגמאות שיותר רלוונטיות לרמה שלנו. אוקיי, 5 כפול 9. כשיש לנו מכפלה כזאת אנחנו מסתכלים קודם כל על מה שמכפילים ב9, על 5 במקרה הזה. בגלל ש5 נמצא בעשירייה הראשונה במספרים החיוביים, כלומר מ-0 עד 10, זו העשירייה הראשונה, אז אנחנו נוריד 1 ממנו. בגלל שזו העשירייה הראשונה, אז מחסירים 1. 5 פחות 1 זה 4. זוכרים את מה שלמדנו מקודם, את כלל היסוד? כל מכפלה של 9, סכום הספרות יהיה 9. ועכשיו נשאל את עצמנו, 4 ועוד מה ייתן לנו סכום של 9? 4 ועוד 5. ולכן התוצאה הסופית היא 45. זה מה שנותן לנו את הסכום הסופי ל9. 5 כפול 9 זה 45. אם עדיין לא קלטתם או אתם קצת מבולבלים, ניקח דוגמה נוספת. 7 כפול 9. אנחנו שוב נסתכל רק על ה7. בגלל ש7 נמצא בעשירייה הראשונה, אנחנו נחסיר מהמספר 1. 7 פחות 1 זה 6. ופה הספרה השנייה היא תהיה השלמה לסכום של 9. 6 ועוד מה שווה ל9? נכון מאוד, 6 ועוד 3. ולכן התוצאה של 7 כפול 9 תהיה 63. בואו ניקח דוגמה אחרונה, והפעם תנסו לענות לפניי. 4 כפול 9. קדימה, בואו תנסו. אז, אני בטוח שכבר חלקכם כבר פתרו את זה, או זוכרים את זה כבר מהבית ספר, אבל בשיטה הזאת בואו ונראה. 4 הוא בעשירייה הראשונה, ולכן מהספרה 4 אנחנו נחסיר 1, והתשובה תתחיל ב3. 3 ועוד מה ייתן לנו 9, 3 ועוד 6, ולכן התשובה הסופית היא 36. לפני שתעברו לסרטון הבא על הרמה המתקדמת, חשוב שתזכרו את השיטה של מספר העשירייה. הספרות בין 1 ל-10 הם העשירייה הראשונה. אם אנחנו נמשיך ונסתכל על העשיריות בהמשך, המספרים 11 עד 20 הם יהיו
העשירייה השנייה. 21 עד 30 זוהי העשירייה השלישית, וכן הלאה. כרגע יש לכם את כל מה שאתם צריכים לדעת בשביל הסרטון הבא ובשביל הרמה המתקדמת. אז תודה שהייתם איתי פה ולמדתם את הכפולות, אבל אתם חייבים ללמוד את הרמה המתקדמת כדי שבאמת תראו לחברים שלכם מה אתם מסוגלים. אז שיהיה לכם אחלה יום.